לאדמו"ר משטפנש, זה נצר לחסידות רוז'ין. ואדמו"ר משטפנש, אין להם בעצם היום ממשיכים. החסידות הזאת, היום מנסים להחיות אותה, אבל היא כבר חסידות לא קיימת. האדמו"ר הזה נפטר ב-1933, לפני מלחמת העולם השנייה, והעלו את עצמותיו, הוא נמצא בנחלת יצחק בתל אביב. היום זה משתתחים פה גם ביום מותו, אבל גם ביום מותו, אבל גם בשאר השנה הקבר שלו הוא אבן שואבת לחסידים. עכשיו, למה זה נבחר? כדי שנביט פה על פניו של הנער הזה, ואת הדבקות ואת התמימות שיש בו, כשהוא נמצא ליד הקבר, והוא מאמין באמת בכוחות שכשהוא משתתך והוא מבקש משהו מהצדיק, הצדיק ייתן לו משהו. עכשיו, הדמות הזאת של צדיק שנכנסה לתוך החסידות, בעצם המקור שלה הוא עתיק יומין. אנחנו אומרים שבכל דור יש למד וו צדיקים שמסתובבים בעולם, הם צדיקים נסתרים, לא יודעים מי הם. אבל הם באמת פועלים לטובתו של העם, בכל מצב שהיו. ולכן כשהחסידות נולדה, אז הצדיק או האדמו"ר שעמד בראשה, ייחסו לו את אחד מהכוחות של למד וו צדיקים. אבל נכון שעם הזמן באותו דור יכלו להיות הרבה מאוד אדמו"רים, כן, כי החסידות התפצלה להרבה מאוד זרמים, אבל כך נולד בעצם המושג הזה של צדיק או אדמו"ר.